חברים וחברות, ברוכים הבאים לחלק הנוסף של המונחים המשפטיים שחייבים להכיר לפני שמשקיעים בקרקע, וכמובן למערכות הדיגיטליות החינמיות שעוזרות לנו בהשקעה. התקדמנו תכנונית על ציר הזמן, הבנו מושגים תכנוניים ומושגים שמאיים, זה היה מעולה. עכשיו בואו נדבר על מונחים משפטיים שחשוב להכיר מבחינת רישום. איפה הקרקע רשומה ואיך בודקים את זה? יפה, זה גם נושא שהוא מאוד מאוד חשוב ושעולה לנו בעצם מפני השטח. כאילו עורכי הדין, עורך דין נדל"ן, הוא לא עורך דין של קרקעות. בסדר? כן. חשוב לעצור רגע אל מול העורך דין, ובאמת לא להתבייש. לשאול את השאלות. אני לא מבין, תראה לי בנסח טאבו, איפה זה רשום, איפה זה נמצא. יש הרבה משקיעים שמגיעים אלינו, שחתמו על קרקעות חקלאיות, אמרו להם שזה פרטי, ואנחנו באים בודקים, ומדובר בכלל בקרקע מנהל. אין יותר פשוט מזה לבדיקה, אבל זה לא משהו שהמשקיע פשוט אמור להבין לבד. אנחנו מלמדים אנשים לפתוח את העיניים ממש, איפה להסתכל, איך להסתכל. חשוב לדבר עם עורך דין שדובר קרקעות. יופי, אז את רוצה קצת להסביר בעצם על גוש וחלקה, תסביר לנו קצת איך זה עובד. אז דבר ראשון, יש לנו את תעודת הזהות של הנכס. נכון. זה נסח הטאבו. בנסח טאבו אני אראה את הגוש חלקה, שמאוד חשוב לי להצליב אותו אל מול בעצם ההצעה שקיבלתי, ויש לי הערות אזהרה. אני אראה אם יש איזושהי מגבלה או איזושהי הערה, זאת אומרת, אתה יודע, מקרי ענבל אור וכדומה, אם היחידת קרקע הזאת היא כבר הובטחה לבן אדם, נרשמה הערת אזהרה, אז הוא לא יכול למכור לי את אותה יחידה שוב. אז באמת שלפה זורם הכל, ראינו כבר הכל, שעבודים למיניהם על חשבון הקרקע, עורך דין טוב תפקידו לבדוק, שאין על הקרקע שעבודים, אין עליה עיקולים, היא נקייה מכל איזשהו שיעבוד, והוא באמת מצליב את הנתונים בעזרת גוש חלקה, הכל נמצא לי בתוך נסח הטאבו. יש נושא מקביל, שהוא בעצם אתם תקבלו כמו קיט משפטי, ערכה משפטית, הנה תעברו עליה, וואי, 200 עמודים, לך תקרא את כל הסעיפים האלה. 6 PDFים, לך עכשיו תבין מה הולך פה. לא, זה מטורף. אם אתם מגיעים לחברה שאתם מחויבים בעצם, השוק רווח בדרך הזאת, כשאני באה לחברה אני מחויבת לקחת את עורך הדין של החברה שייצג אותי. נכון. בסדר, עוד מפעל, עוד דרך לנפח את המפעל, אבל קחו ייעוץ, אתם לא צריכים עורך דין שייצג אתכם, קחו עורך דין מטעמכם, תשלמו לו עבור ייעוץ. שמבין בקרקעות. שמבין ודובר קרקעות, שיבוא ויצליב את כל המידע הזה, אם אתם לא יודעים לבדוק אותו בעצמכם. הקיט המשפטי הזה מחביא בתוכו הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד כסף. אנחנו צריכים להבין, כשיש בדרך כלל הסכם אופציה, הסכם סחרור על הקרקע, ויש הסכם שיתוף. זה 3 הסכמים שהם דרמטיים למשקיע, הם מחביאים שם הרבה כסף וצריך לפרק אותם ולהבין אותם. ועל כל אחד אנחנו גם נעשה פרק בנפרד, כי זה דברים סופר חשובים להבין לפני שמשקיעים בקרקע. כן, בעצם החברה בדרך כלל, היא לא רוכשת הקרקעות, היא לא בעלים של הקרקעות, היא לוקחת אופציה. אופציה זה אומר שהיא באה לבעלים, אור, יש לך דונם? יש לי. יש לך דונם. איפה? איפה יש לך דונם? את יודעת, באזור קריית אתא. אז בקריית אתא, דונם, כמה אתה רוצה למכור את הדונם? 1,000,000. יופי, אני אשמח לקנות ממך, אני לא רוצה לשלם לך עכשיו, בסדר? תן לי 4 חודשים. תן לי 4 חודשים, זמן סביר, חצי שנה. תן לי חצי שנה, כמה אתה רוצה עכשיו על הקרקע? אני לא מביאה לך את הכסף עכשיו. מביאה לך אותו עוד 4 חודשים. נכון. נכון? אז אתה כבר לא רוצה... לא, 1.5 מיליון אז אני רוצה. אז עכשיו אתה רוצה 1.5 מיליון. נכון. אני עושה חושבים עם עצמי. אוקיי, מעולה. קח 5% מהעסקה, תן לי בעצם, אני קונה כאילו 4 חודשים, שאסור לך למכור את הקרקע לאף אחד. האופציה היא שלי. כן. אתה לא יכול עכשיו למכור את הקרקע לאף אחד. מסמך משפטי. ועכשיו יש לי 4 חודשים לקחת את הדונם שהבאת לי, ולפרק אותו לחתיכות, למכור אותו, סתם אני אומרת, לחתיכות של 100 מטר, ל10 אנשים. אם אני רואה שאני בבעיה, לא הספקתי, אור, אפשר הערכה? אתה יכול להביא לי הערכה? אני רוצה הערכה. אפשר להאריך את החגיגה הזאת עד 2. הבנתי. כן. אנחנו עדים למקרים לא נעימים, בסדר? חברות שיווק הן כל כך בטוחות שהם ישיגו עוד קרקעות
שמתחילות למכור קרקעות למשקיעים, עוד לפני שהאופציה בכלל ביד שלהם. זה מוסתר, זה בחשבונות נאמנות, אנחנו לא רואים. תדרשו לראות את האופציות. תדרשו לראות אותם. זה מסמך שהוא מאוד מאוד חשוב לי. טוב? דבר נוסף זה הסכם שיתוף. או אנחנו הולכים לדבר על זה הרבה. נכון. על הסכם השיתוף. כן. אבל הסכם השיתוף זה הסכם שבעצם מאגד את כלל הרוכשים שהם הצליחו למכור להם כן. בתהליך הפירוק. כן. והוא מייצר מערכת חוקים אחת אחידה בין כל האנשים שחתמו. בדרך כלל אנחנו ממש נחלק אותו לשתיים. יש את הצד של עורך הדין. הוא טוב לי, אני צריכה אותו, הוא עושה מערכת נכון. חוקים אחת. העורך דין הזה ידאג לי בעתיד שאני אהיה עם כל האנשים האלה באותו מגרש הקצאה. נכון. זה טוב לי, יש לי כזה אמא ואבא משפטית. כן. הצד השני זה החברה המנהלת. שימו לב לאחוזים. ככל שעובר הזמן, ככל שהטרנד גדל, האחוזים פשוט משתוללים ועולים. כמה ראינו? 6%. ראינו 6%. אני לא הסכמתי למשקיעים לפני כמה שנים לחתום ב0.5%. נכון. עכשיו אנחנו כבר רואים 6%, כאילו זה נורמה כזאת. לא, בואו לא לתת, משקיעים לא לתת לזה להיות הנרטיב שלנו. האחוזים האלה זה האחוזים שאפשר להתמקח עליהם. בסדר, חשוב להתמקח עליהם. זה התפקידים של המשקיעים לעצור את ההשתוללות הזאת. כשאנחנו לא עוצרים נכון. את ההשתוללות הזאת, המחירים פשוט עולים. נכון, זה בגלל באמת שהם לא מבינים. בגלל זה דיברנו על כל הדברים האלה, בגלל זה אנחנו מסבירים את זה. בואו נדבר בעצם על כלים דיגיטליים למשקיע סקרן. בסדר? איך אפשר לדעת את זה מבחינה דיגיטלית? אז תשמע, המון מערכות, באמת, המון מערכות, אבל לא תמיד מסוכרנות. בסדר? אחת עם השנייה. אז אני עובדת פה עם 3 מסכים. אני צריכה ממש לפתוח לפעמים כמה מערכות ביחד ולהצליב מידע. כל מערכת יש לה יתרונות וחסרונות. זה משהו מטורף. צריך לדעת איך לאסוף מכולם את הכל ולהרכיב את הפאזל. המערכת הכי בולטת ונפוצה זה באמת GovMap, מערכת ממשלתית, מידע מאוד מאוד מפורט, בקלות של קליק, פשוט מזינה לפי חיפוש, גוש חלקה, מגיעה לקרקע. אני יכולה לבוא ולפתוח את התוכניות שמאושרות היום, וממש בקליק אני כבר נכנסת למידע מקוון, למנהל התכנון. כן. אתר ממשלתי שמראה לך את כל התסריטים, את ה-PDFים, את הכל, את הוראות התוכנית. אני ממש יכולה בקליק להוציא את ההוראות, להבין מה מותר על הקרקע, את התסריטים, ובאמת להצליב את כל המידע שלי. תשמע, הרומן שלי עם השמאות הוא ארוך. כן. זה כאילו נשמע, מה זה פעם, אבל אני באמת נשבעת לך, בעיקר לי, לפני 10 שנים, בשביל להוציא מידע, אני קבעתי תור, נסעתי, זה היה רק במחלקות ההנדסה. אני זוכר את זה. בעיר, הייתי נוסעת עם הטוסטוס שלי. עם הקטנוע שלך. נוסעת, קובעת תור, יושבת, מחכה, רק היא יכולה לתת לי את המידע, ואז אשכרה, אם היא תאשר שאני יכולה לקבל את המידע, היא מזיעה בפגישות האלה, כי אוי ואבוי לי אל מול השמיים, אני לא אחזור עם המידע הזה, הוא מוריד אותי למטה לאיזה ארכיב, ממש ככה, מוציא לי קלסרים, והייתי באה עם מלא שקלים, ומתחילה להדפיס את התסריטים, ומביא לי את זה, כשהתקדמנו עברנו לדיסק און קי, אוקיי? בתהליך ההתקדמות. זה לא עובד ככה היום. היום כל מערכת מוציאה ממש GIS מפורט לעיר. אני זוכרת שתל אביב הוציאה, וואי, זה היה מטורף, כאילו שאני רציתי לקבל שומות בתל אביב, כדי שיהיה לי יותר קל לקבל את המידע. היום, באמת, כמעט לכל עיר יש את ה-GIS, וואי, יש שם מה זה מלא מידע, ממש בקליק אני מוציאה את הדף מידע, אני רואה את כל הנתונים על הקרקע, איזה תוכניות חלות עליה, תוציאו, תצליבו את זה, אל מול המידע שקיבלתם, זה מידע ששווה זהב, והוא ללא עלות. הנה, כיף לראות שגם העיריות וגם המדינה כן התקדמה בתחום הדיגיטלי. איזה עוד מערכות יש לנו? ממש ככה. אז קודם כל חשוב להכיר את מערכת ה-Xplan, זה קווים כחולים, שמו בגוגל קווים כחולים. מערכת שהיא קצת יותר חדשה, זאת אומרת תוכניות ישנות, אם אני לא טועה, לפני 2011 אני לא רואה בה, אבל היא מאפשרת לי לשים ממש את התוכניות, גם תוכניות שכבר נמצאות בשלב ההפקדה, הם בעצם, אני רואה אותם מאוד מאוד נוח לי לבוא ולהראות למשקיע, ראייה כוללת על האזור, מה הולך להיות במתחם, מערכת מאוד טובה, ולב
לב העניין, כן. המטרו. נכון. אין היום לדבר על קרקעות להשקעה בלי, לא קרקעות, דירות, מתחמים, נכון. אזורים להשקעה, בלי לדבר ובלי לראות איפה אני ממוקמת יחסית למטרו. פעם זה היה איפה אתה גר ליד הים, כמה מטר מהים. נכון. ממש עוד מעט, ממש. איזה כיף לנו, הנה טיפ למתקדמים, תקשיבו טוב למה שנאמר עכשיו. איזה כיף לנו, איזה כיף לי, כאילו, להיות שמאית. נכון. בטיימליין הזה. ולי בתור מלווה משקיעים. על ציר הזמן של החיים הזה, ולהצליח לגעת בזהב הזה לפני שכל הערך עולה. תוכנית המטרו, תוכנית מטורפת, יש לנו ממש... גם על זה נעשה פרק בנפרד. יש לנו ממש מערכת מדהימה, ממשלתית, שיצרה, ממש תרשמו מערכת המטרו... כן, מנהל התכנון או משהו כזה. ובמערכת הזאת אני רואה את כל מתחמי ההשפעה, ואני יכולה להבין בדיוק כמה, אם הקרקע שלי בתוך המתחם או לא בתוך המתחם, כמה היא מהמתחם. ממש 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 חשוב להכיר את המערכות האלה. והכל חינמי? הכל חינמי. באמת, רק צריך לדעת איך להיכנס, לתפעל, והכל פשוט באמת באמת מדהים בכף היד. מעולה. אז בואי נדבר על המושגים.